אני רוצה לקנות אוהל. איך אומרים באנגלית? יש עכשיו amazon.com בעברית. תכתוב. א', אוהל. ב', זה בית. ג', זה גמל גדול. זאת ג'ירפה. מה היא דלת? זאת ארבוקה שמנגנים בסי במול. איזה הולה הופים, לדים אבילון למחבואים. סיין חץ, שתיהן ביחד, זהו זוג של חליל. פצת פירקסית זה יויו. קרקרית ולמד לב. מן ונון זה מיקסר שנטען עם כבל למחשב. סרף, סרף ועין. איפנס וקפציה. צדי צפצה עדידו, קוב קונסולן רייזר. אמי, רציני רגע, אתה כבר שבועיים עם השיר הזה. מה צריך לבוא עכשיו? איפה שיבה, איפה טף? אמזון קום בעברית, עם מיליוני מוצרים מאלף והטף. ועכשיו, מגוון מוצרים במשלוח חינם מארצות הברית לישראל, בהזמנות מעל 49 דולר. אולי נחזיר חליל אחד?